כתובת 8 זה כתובת שנתגלתה גם על ידי רוני רייך, לזכותו של רוני רייך, 8 ו-12, והוא למעשה סגר על הפינות, זאת הכתובת הכי מרוחקת מגזר עצמה. מה מרחק? 2500 מטר כמעט, זאת אומרת, היא הוציאה סופית אותו גם מתחום שבת. סיפרו עוד. ולצורך העניין, מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו... בגדול, עוזבים עכשיו את הקטע, מבחינת זה, מה נשאר לנו? 1 ו-2, 3, 4, אנחנו נציין אותם, לא רואים אותם בשטח, הם יעברו לאיסטנבול. כתובת מספר 5, ראינו אותה 6, בתוך היישוב עצמו, 7, 7, 7, 7, שכחתי להראות לכם בגלל הלחץ, יש איזה כתובת שמצא קיבוצניק לא רחוק מכתובת 12 על הדרך, קיבוץ עקבי נחשון, קוראים לו שרון. והכתובת הזאת, מי שיגיע לרוקפלר, זה נמצא שם. או במחסנים של בית שמש. בכל מקרה, היא לא נמצאת במקומה. אז יש לנו 8, זאתי, 9 ו-10, מה אמרנו עם 9? 9 זה בתוך כרמי יוסף. 10-11 היא לא קיימות, נגיע לתל גזר, ואז נשאר לנו מספר 12 שאנחנו עברנו, 13 אנחנו נמצא, וכתובת 4 שנחשפה אחרי 140 שנה. אז אנחנו כרגע עוזבים את הקטע של הכתובות גזר. תראו את החסידות. זה הפריחה של האקליפטוס. והולכים, דרך אגב, נקודת הזיהוי שמעבר לזה, זה נמצא תחת עץ האקליפטוס היחיד במרחב של האורנים. אז מי שירצה לחזור, זה המקום, האקליפטוס. אנחנו הולכים עכשיו לסיפור של יער המגינים, ומגיעים לאנדרטה נשבע וחומה. מה מספר הכתובת פה? 8. מגינים, כשמו, הוא למעשה משקף את נושא של פרק ההנצחה בכל רחבי היער. אחד הדברים היותר מפורסמים זה היה מטוס נוב, שלקחו אותו לחצרים, אבל פה היה ליד בקועה. היום יש פה המון אנדרטאות, חלקם אנדרטאות שהועברו למקום הזה עם פינוי סיני. למשל, רב סרן שמי קפלן, הוא נמצא במבואה של הקיבוץ, של כרמי יוסף, אבל הוא נהרג במקום אחר, הוא נהרג בסיני, בביר גב כפה, ועוד כל מיני כאלה. זאת אומרת, יש פה העברה, שומעים? רגע, אני אעלה פה. אז מה שקורה, הוא למעשה, מביאים פה כל מיני אנדרטאות למקום הזה. דרך אגב, אותו שמי קפלן, טוב, לא אכנס לזה, פשוט עברנו בזמנו, לפני 10 שנים עברנו. פה אנחנו נמצאים פה, יש פה 10 אנדרטאות. אני התמקדתי פה בשתי אנדרטאות, וזה יהיה הפרק המסיים של יער המגינים. א', אפשר להגיד שמשה שרת, זאת האנדרטה הראשונה המשמעותית ביער המגינים. אפשר להתאחס לזה אנדרטה, אם תאר לעצמי, כל מבחינה הגדרתית. אנחנו נמצאים בשער שמשקיף לנוף, לזכרו של אסף אסולין, רב סרן אסולין, הוא נהרג בחומת מגן ב-2002 נדמה לי, בשכם. אז זה אסף אסולין, ולמה המשפחה ביקשה לזה, או שבדיעבד מצא זה. הוא נהרג באפריל, נדמה לי 8 באפריל. תשיעי. מה, תשיעי? מישהו בודק אותי, טוב מאוד. והתאריך הזה קרוב ליום השואה. מתי זה יום השואה? ביום השואה. זה היה יום השואה. אז יפה, אז כתוצאה מכך... הוא היה בגולני? המשפחה, הוא הפלחן, פלחן צנחנים. למשפחה ביקשה במקום הזה, באנדרטה שקשורה למה שנקרא אנדרטה משבר לתקומה או נצר אחרון, שאנחנו נגיע לשם. אז אסף אסולין, מי שמכיר את השער הזה, אני אספר לכם, מי שמגיע לגבעת יערים, גבעת יערים, יש שם גן על שם הטייסים.
המטוס שנפל שם במלחמת העצמאות שם, וגם שם יש מעין שער כזה, שער שנכנסים, מזכיר את שער של רמסס ביפו, כל מיני, ופה עשו את זה יפה מאוד, משום שנותן תצפית נופה יפה מאוד לאזור, במיוחד לצהוב של החרדל. אז זה אסף הסולין, ואנחנו נתמקד, בעצם אני אגיד את זה כבר פה, תסתכלו בהמשך, יש רחבה גדולה, הרחבה הזאת זו רחבה שמייצגת שני סלעים, סלעים גדולים כאילו מפוצצים, ומתוך הסלעים האלה בוקע עץ, עץ זית. זה התקווה מתוך הארץ, ממולנו, שאנחנו מסתכלים. זאת אומרת, הקטע הזה, האנדרטה הזאת נקראת משבר לתקומה או נצר אחרון. במלחמת העצמאות הגיעו ניצולי שואה כבודדים ללא משפחות, והם הגיעו לארץ ישראל ומיד גויסו בתור גחלניקים ועוד כל מיני מגויסים. והגיוס, מה? גיוס חוץ לארץ, אבל לא כולם באו בתור גיוס חוץ לארץ, הם מגיעים לפה לזה, ומעל 239, האנדרטה המרכזית ביניהם של האומן אלמן? אולמן, מתאר בית הפוך, הכור משורשיו, מי שיגיע להר הרצל. אז זה האנדרטה המרכזית של שבר, משבר לתקומה, ופה אנדרטה נוספת מאוד מאוד משמעותית. אני לא זוכר אם הפסל הוא גם אולמן פה, או שאולי מישהו אחר, תכף נראה. הזית שבוקע, הסימול הזה של זית וכל זה, ראינו אותו גם כן בתיאטרון החאן, איך קוראים לזה, ביפו, וגם ברמת רחל, רואים את רן מורין. זה רן מורין. את רן מורין שם. לא יודע אם פה זה... בעיר הלבנה. מה? בעיר הלבנה. ובעיר הלבנה גם כן יש? אוקיי. ביפו זה לא עץ הדעת, עץ הדעת. עץ הדעת, צודק, אבל אותו מקום, שעץ של... שאיפשהו מתרומם מעל הקרקע, זאת אומרת, כמו איפשהו להבה נשמת האדם. מהבחינה הזאת. אז זה הסיפור של, של זה 239, 230 ומשהו, לא זוכר במדויק. לא, 230 ומשהו. איזה אחרון? 436. 436, טוב. אז אין מה לעשות נגד גוגל, אני זוכר 230, אבל החבר'ה האלה ש... אלה כן. מה סיפרת לי? מה לא? הורידו את מספר נצח אחרון. יש כאלה ש... זה אולי מסביר, נצח אחרון היה 239 ומשהו. אולי שיש כאלה שגילו שהם לא נצח אחרון. לא משנה, אבל אני זוכר משום מה את הדבר הזה. אז בכל מקרה, בואו ואז אנחנו נתחיל לעזוב את יער המגינים, לא כל כך נעזוב אותו, אבל נמשיך פעמינו לסיבון גזר. נתן סאס היה הפסל. נתן סאס, אם כבר מדברים, יש לי חבר שעבד בקק"ל, אז נתן סאס היה מנהל מחוז, אבל בין היתר הוא היה פסל. וחלק גדול מהפסלים שממוקמים ביערות קק"ל של אותו נתן סאס. תזכרו, נתן סאס. אני חושב שהוא ייזכר לא בתור מנהל חבל, אלא בתור פסל. זה חמור מאוד. את ראית שם את הסחלבים? חברנו, מהי? גוש גדול, חברנו. פה את ההרצאה של שמעון גד. כן, שמו גד, כן. כן, הוא המציא את המקום. הוא המציא את המקום. הם שנים, שנים, התעלמו. זה לא טוב. אני לא יודע את זה.
כל האנשים היו עם פנים ארוכות כי הגיעו הידיעות על טבח מעלה הקרבים ונכנסו, ואנחנו הסיפור הוא בהקשר של משה שרת. נכנסו יעקב אורלנד ומרדכי זעירה, ושרת דחף אותם למטבחון של המקום הקטן הזה, של המועדון הקטן הזה, נתן להם בקבוק ברנדי מדיצינל, שליבם יהיה טוב עליהם, אמר תכתבו שיר שמח. ישבו השניים האלה, כתבו שיר שנקרא שיר שמח. כולם מכירים אותו, אם רק ראשנו שם. עכשיו, יפה, זה האוטפוט. אבל, מה שלא יודעים, שאדון משה שרת, שהיה תלמיד של קרצ'בסקי, המלחין הוותיק, ידע לקרוא תווים. אח שלו, חנינה קרצ'בסקי, נכון? מאח שלו, הוא למד. אני לא יודע אם הוא למד, אז אני יודע שהוא היה... מאח של טורק, המלחין הידוע. לא, בסדר, אני לא יודע אם הוא למד ממנו, אני חושב שהוא למד מחנינה קרצ'בסקי. הוא ידע לקרוא תווים. הוא ידע לקרוא תווים, והראשון ששר את השיר הזה, ולימד את הנוכחים את השיר הזה, שיר שמח, משה שרת. באותה מסיבה אחרי טבח מעלה הקרבים. באותה מסיבה בדיוק. איך הם לחכות שבוע? אתה אומר את זה לזכותו או לגנותו? אני מספר את זה כסיפור. בהזדמנות הזאת, קצת תסתכלו על תצפית, מפה יש תצפית פתוחה, מה שלא ראינו למעלה. אנחנו מסתכלים פה עכשיו על מה שנקרא, שימו לב בבקשה, נווה שלום. היישוב הזה שהוקם בשטח מפורזם, no man land, בשטח שהיה שייך למנזר, למנזר השתקנים. אז נווה שלום מצד אחד, שימו לב את ה... המנזר עצמו, ופה למטה אנחנו רואים את המתקן הזה של מיני ישראל. אני יכול להוסיף משהו קטן? תמיד. שמעון, אני פה ראיתי את ההופעה של רוג'ר ווטרס בעמק הקטן שכזה. מתחת לנווה שלום. מח שמו. שמה. נכון, עם מח שמו. טוב, בסדר, הזמן לוחץ, אבל שימו לב, אי אפשר להפסיד את הפריחה הנהדרת של החרדל, הצהוב, החרדל לבן, למרות שהוא צהוב. למה הוא נקרא, אם כך, למה חרדל צהוב? על שם הזרע. הזרעים שלו, לא הזרעים שלו, על התרמיל שלו, הוא עם סיור לבן, ולכן מי שנתן את השם, נתן את השם חרדל לבן, אבל רוב הזמן רואים אותו בתור צהוב. אפשר לאכול את הפרחים. יאללה, המגדל היוון ברמלה איזה צבע הוא. טוב. שנקרא כתובת 1, 3 ו-2. על מה הוא מדבר? הוא מדבר על הרכס הזה שפה. זאת אומרת, אם תסתכלו במפה, זה גובה של נדמה לי 180 מטר או משהו כזה שם. זה הנקודות הכי... הכי מזרחיות, צפוניות מזרחיות של כתובת גזר. יש פה כתובת גזר אחד כתוב. אני יודע, אני יודע, אין פה כתובת, כתובת גזר. עכשיו אני פשוט מנסה לא לחזור על זה פעמיים, אז אולי זה נמתין. בכל מקרה, אלה, מקום הגבעות האלה, זה מקום, זה המקום של הגילוי הראשוני של קלרמון גנו. אנחנו נחכה שהם יבואו, ואנחנו... כל הצילומים וזה, זה הכל מקדמי. אבל הזדמנות, הזדמנות ללמוד עליו קצת. הטלטן הזה הוא טלטן אלכסנדרוני, הוא צמח מספור. במקביל אתם יכולים לראות את הדבר הזה, טלטן תריסני. טלטן תריסני, הצבע הפריחה שלו הוא בצבע קרם. אם מסתכלים, רואים שזה קרקפת, אבל אם מסתכלים על פרח בודד, אז רואים שיש לו משהו כמו מפרס גדול. מפרס גדול, אם אני מוציא את הכותף אותו, אז משני צידי יש לו, סליחה, יש לו שני משוטים, ובפנים יש סירה. והאבקנים שלו נמצאים בתוך הסירה. זה נקרא טלטן תריסני. לעומת זה ראינו טלטן אדום שנקרא טלטן הפוך. למה נקרא טלטן הפוך? שאם הסתכלתם טוב, המפרס הוא לא ככה כלפי מעלה, אלא היה נטוי כלפי מטה. ולכן מי שנתן לו שם קרא לו טלטן הפוך. אז זה לצורך העניין הזה.
הטילטן שייך לסדרת או הפרפרנים או משפחת הפרפרנים, הפירות שלו בדרך כלל תרמילים, ויש בסוג הזה טילטן עשרות מינים. הוא אחד מהשלישייה המובילה מבחינת מספר המינים, קדד הוא הראשון וטילטן לדעתי הוא השני, קרוב ל-40-50 מינים, קדד זה 54. אז זהו, טילטן טריסני מצד אחד וטילטן אלכסנדרוני. אחרונים הגיעו? זה חומוס. לא, אני אומר, טילטן אלכסנדרוני. היה לך בכיס תופה. זה לאכול בהמות. זה אוכל בהמות. הגיעו אחרים. זה תופח, עכשיו תופח לעומת ביקיה, כך, העלים, השוני הוא בעלים, הפרח אותו פרח, פרח פרפרני, אני חושב שזה תופח ריסני, בגלל הריסים האלה שפה, אבל זה יכול להיות גם תופח נאה או תופח ירושלים, אני לא יודע. מה שאופייני לתופח זה שהעלים של הביקיה, שיש להם עלים מורכבים, פה עלי בודד, שימו לב, עלי בודד כזה אופייני לתופח, והסיומת של העלה הופכת, הופכת למה שנקרא צורה מטפסת, קנוקנת. זאת אומרת, הקנוקנת זה למעשה מעבר של עלה נורמטיבי למשהו לא נורמטיבי, משהו שעוזר לו לטפס. אז זה התופח כנראה הריסני, אבל לא בוודאות. הביקיה זה הסגול, נכון? מה? הביקיה זה הסגול. הביקיה שראינו זה הביקיה הסעירה, אבל יש עוד עשרות מינים גם כן. אחרונים? כולם פה. אוקיי. יפה החרוב האלה הם שולים, זה טבעי, מתח חרובים. יש כאן מתח חרובים. באזור הזה שתלו בזמנו הרבה חרובים. שתלו את החרובים במטרה... מה ששתו, יש כאלה שלא שתו, במטרה לשמש כמזון לבהמות, בעלי חיים. מה שקרה, שמתברר שזה עשה שם עצירויות בבטן וכל זה, והפסיקו עם הסיפור הזה. אבל זה הניסיון של שנות ה-50. היום זה שוקולד אורגני מעשה. אז רק לצורך העניין. אז אני עצרתי פה, מי שרוצה להסתכל יכול לראות מבחינת התחום גזע, אנחנו נמצאים ליד כתובת 1, 2, 3, הכתובות הללו, סוגרות את הפינה, המזרחית, צפונית מזרחית של תחום גזע, אוקיי? עכשיו, אלה הכתובות הראשונות שנמצאו, קלרמון גנו בשנות ה-80, ש-1874 או 1880, מצא פה ארבע כתובות. שתי כתובות שהועברו לגזע 1 ו-2, כתובת 3, שאמרתי לכם, היא כתובת ייחודית, בשם שמפרשים אותה כנדבה או נטבה או בתמה יוצא דופן, ואולי קשור לארדל בתמה, ארץ הבוטנים, וכתובת מספר 4 שנמצאה בזמנו ולא נמצאה אחר כך כ-140 שנה. מה שאנחנו הולכים עכשיו, לא לחוק מפה, קודם כל מראה לכם, הגבעה הזאת, זאת הגבעה שנמצאו הכתובות, כתובת מספר 1 מסומנת על הדרך בשיפולי הדרך, בשיפולי הגבעה, אבל אני רוצה להגיד לכם שאז הנון צדיק שסומן, הוא סומן ברמה כזאת 0-0, זאת אומרת אין פה דיוק של זה, לכן המיקום שלהם, כתובת 1 ו-2, הוא לא משהו שאתה יכול לסמוך עליו. זאת אומרת, הוא מסומן במפה איפשהו פה, אבל לא בוודאות, א', הוא נעלם, וב', זה יכול להיות גם כן טיפה עוד 20, 30, 40 מטר בהמשך. אוקיי, עכשיו לצורך העניין, אנחנו, את הפרק האחרון של הכתובות, הוא בכתובת הישנה, בכתובת מספר 4 שאנחנו נמצא אותה, וכתובת 13. כתובת 13 זה הכתובת החדשה שהועלתה... מה? שאפשר לראות אותה ב-2012. והיא נמצאה ב-2012, ואנחנו הולכים אליה עכשיו, ונקווה שההגעה אליה תהיה פשוטה. בואו ננסה להגיד. ריחה.
הסיפור של האלף והאל, על קימו, זה מה שנתן, ואחר כך מי שמחפש את התחם, תחום... קימו זה משהו אחר. זה התחום גזר. נו, זה זין. לא, זאת האבן ה-13 שנמצאה ב-2012. אני יודע, זה כתובת 13. ואיפה המים? איזה מים? מים לא קשור לסיפור. אה, זה טעות, כתוב שזה לא שייך לתמונה. מישהו שואלה את זה לא שייך לתמונה. היינו במישור. עכשיו רבותיי, זה הכתובת ה-13. מה שנועד לכם, לחבר'ה הצעירים, למצוא, אני פשוט סוגר את המעגל פה, אתם רואים הכתובת, היא נוגעת בעצם בקצה הצפון-מזרחי. עכשיו, בכל הצד מערבי אין, יכול להיות שלא היה, יכול להיות שלא נמצא, ויכול להיות שאולי יימצא. כתובת מספר 11 ו-12 הולך בקו ישר מערבה לכיוון גזר, הוא סוגר את הסיפור, ושם ב-10 ו-11 זה כבר נחלה של אלכסנדר ושל ארכלאוס. זאת אומרת, והם קרובים מאוד לתל, ושם כבר הכתובת תחום גזר לא קיים בעברית, רק את הזה, משום שהיה ברור להם, גזר, רואים את זה ממש, 100 מטר גזר, ולא צריך להסביר לזה, ורואים רק את הנחלה של ארכלאוס וזה. אז זה הסיפור, נשאר לנו למצוא עכשיו, רבותיי, את ארבע. תבוא רגע לאותיות, שמעון, איפה ג', איפה ז', איפה הרי? תראה, מה שאני יכול, זה חטא, זה מם, ופה זה נשחק. פה צריך להיות גזר, פה זה עדיין, ככה אני רואה, ושם על קימו. הכתובת הזאת מאוד מאוד שחוקה. זה יוונית שם, מאוד מאוד שחוקה. בעיקר בזכות על קימו. זה הכתובת ה-14. איפה? אין איפה, זה היה לה... אין לתדביק את זה לנו. בוא נמד, תדביקו להצטרף לאן שיום. איזה סולק עברו פה בשביל שזה לא דבר כזה. שגרת אותו עכשיו. אה, הוא מדהים. מה מצאת שם? עודות. לא יודע, זה... שברי לוחות. על פניו נראה כאילו... לא, אבל תשייך אותו, הוא לא מתאים, לא... תראה, החזזית נראית אותו דבר. יכול להיות שזה מפה. תראה שם, תנסה להכניס בשבר הזה. בשבר. נכנס משהו בשבר? איפה? איפה שהרגל? פה. יש משהו? יש מצב. הכל יכול להיות. יש מצב, יכול להיות. אולי זה היו, זה על קיו. הנה, אולי? מה? חבר'ה, שווה, אולי זה שייך. לא יודע, נראה לי קצת בולט. אוקיי, יעדנו למצוא את הכתובת האחרונה. כתובת שלא מצאו אותה 140 שנה, ואני מקווה שאני אמצא. קדימה, להתפרס בשורה, להתחיל לזכור לחפר. אה, לא? מה מספר הכתובת? מלך, תזיז רגע. כתובת 12-13. זה 12-13. ארבע לא נמצא פה כך וכך שנים. בכל מקרה, פה אני ראיתי בהתחלה את האבן שפה. אחר כך ראיתי את ה... את הניסיון של השרה של זה, ואז הסתכלתי וראיתי את הזה. אז זה בכל מקרה, כנראה, למרות שבתמונה, בצילום הוא לא כל כך דומה. תסתכלו בתמונה שיש לי פה מלפני 140 שנה, הוא לא נראה ככה. הוא לא נמצא, תראה לי את התמונה למי שעיניים טובות. אמרו, מה לפני 140 שנה? זה לא דומה. אם זה לא 4, זה כתובת 14. זה עוד יותר טוב. משום שכתובת 4, כתובת 4 היא על קיר זקוף, והשאלה אם זה קיר זקוף פה. קשה לי להגיד, זה לא. כן, זה נראה ככה. הלאה. הבור הזה. איפה הבור? יש פה כזה. אה, הוא צודק, יש פה בור כזה, בוא תסתכלו. זה מם. פה זה מם. אם זה הבור הזה. בור, חטא, מם. הנה, תסתכלו על הבור הזה. יכול להיות שזה כן. חטא, מם. והזווית הזאת, שאתה מצלם ככה, זה הבור הזה. הנה, זה האור. לא, יש פה איזה קטע בורי כזה. איפה הבור? טוב, אני מעריך שזה כתובת 4. אנחנו עכשיו חותכים, רבותיי, לכיוון עין ורד. ואז שתי הכתובות באותו כיוון.
הכתובות הן פשוט במרחק של משך. לא, העברית והיוונית באותו כיוון. זה אומר ש... זה אומר שכנושא של המיקום, גם אני לא התעכבתי בכתובת מספר 6, למשל, הזווית של העברית לגמרי לא נכון. הוא אומר, היה טעות שיבוש, ואז בחור מחקו. מחקו את הדבר הזה, השאירו רק ביוונית. רק ביוונית. השאירו ביוונית, למה היה לו כנראה נחלאות. תרגו להבין רגע. זה כנראה המעיין של גזר, של היישוב עצמו. זה המעיין היחיד שקיים פה. היה מעבר טוב. היה. חבר'ה, מפה אפשר, אם מישהו רוצה. לכו מסביב, עדיף. וואו, איזה מעיין צלול, מדהים. אין ירד, אין ורד, אין ורדה. תלוי לפי לשון מי ייעד את המקום. זה מה שדברים על הנקורות של רמלה, אבל זה לא נכון. זה סיבה שאולי יש לי כף פרשת מים, כף פרשת מים שלא מאפשרת את הזרימה. יפה, אה? מדהים, מדהים. צלול, יפה. בתוך הבוט, כמו שצריך. יש רבע שעה לזה, כמה אנחנו נשארים? שמעון אוהב בוט. מירי. מירי! אפשר להיכנס. מדרגה. כמה זמן יש לנו? אתה יכול להיכנס. אוכלים פה? מירי! ביי ביי! המים נורא חמים, אפשר להיכנס. יאללה, כנס, כנס. אבל מאיפה המים באים? מפה. ירון, נזרוק אותך? ירון, נזרוק אותך? לא, ניכנס, אבל אני רוצה לשמוע לי כדור. ירון, מים, לבוא עם חמורים ולהעלות את המים לשם. אז איך משתלם מפעל המים שם? עכשיו, מפעל המים שדובר עליו שכביכול אמת מים שאנחנו רואים חלקים ממנה שהולכים לרמלה, למסגד הלבן, אומרים שמצאו אותה בשדות של נען וכל זה, לא מצאו שום דבר, והניחו שהמקור הוא אין ורד, אלא אין ורד, אלא שזה קו פרשת מים שמחייב מנהרה, משום שקו פרשת המים הזאת מונע זרימה חופשית, ולכן... לכן אומרים שזה לא המקום, מי שרוצה להסתכל פה, אלא באזור של אבו שושה, הנה פה זה המעיין, פה, באזור של אבו שושה, באר של אבו שושה, שמה נקודת המוצא לאמת המים. עוד נקודה, המקום הזה נקרא את ברדה, אין ורדה, והקנה הזאת, אמת המים הזאת, נקראת קנת אל ברדה. איפה המקום? לא, שהולכת לכיוון ירמלה. ולכן הם לקחו את זה כביכול פה. אבל לפי הדעה האחרונה, זה מאבו שושה ולא מהמקום הזה. אלא אם... של גזל, למעלה. איך זה לא עולה? חמורים. ושם אותו בתוך המפעל שם? לא, המפעל לא קשור. זה מה שאני שואל. לא. מה מקור המים? יורד להכניסת. למה הם הגיעו? נכנסו כמה 70 מטר. אז זה משהו אחר, יכול להיות שמשם לקחו מים. אבל זה המעיין הכי גדול. זה השגרה. ולחירום לקחו משם. איפה גזר עצמה? גזר זה התל הזה. אנחנו באחר. עכשיו נקודה אחרונה. נקודה אחרונה. יש פה גילוי. אתם במה שנקרא בארץ הגילויים. במעיין הזה היה פה צמח שנקרא כף צוורדע דגנית. כף צוורדע דגנית. כף צוורדע דגנית. יהיה מין נדיר. מתברר שאיזה בוטנאי גרמני מגיע לפה ב-1994, מומחה לכף צוורדע, והוא הגדיר את זה ככף צוורדע דגנית. מתברר, 20 שנה אחרי זה, ופה לצורך העניין הזה הוא נעלם, ב-2005 המקום התגלה פה, לפני זה, בשנות ה-90 התגלה פה, ואחר כך נעלם. ב-2005 הגיע ידידנו עמית מנדלסון, ומדווח על המקום הזה, שהוא ראה עוד פעם את הלחכית, ואז באו כמה חבר'ה, דר ועוד כמה, ו...
הגדירו מחדש, מתברר, ושלחו את זה לפה ושם, התברר שזה לא קו צפרדע, אלא היום זה נקרא חצצון. חצצון מרציאני. מין חדש, וכנראה אומרים, מין שמגיע מדרום אמריקה, מגיע מדרום אמריקה, ואומרים שזה צמח אקווריום. זאת אומרת, כל הגילוי החדש הזה זה כנראה מישהו שזרק, והדבר הזה תפס פה נישה. אז זה החצצון, מהמילה בעברית, בלועזית זה סטיל, איך בלועזית אומרים לחצות? סטילה, סטיאריה, לא חשוב מה. אז מרציאני, מרציאה זה משהו עם חוד. אז תסתכלו על הצמח מים הזה שיושב בתוך המים. זה האות והאדר של הגילוי החדש הזה. אז זה חצצון. מה? סגיטריה, כן. אז זה, מה זה בלועזית סגיטריה? זה חוצץ משהו, אני מעריך. אז זה סגיטריה. איפה המעיין עצמו? מה אני אגיד, נראה לך שאלה יש להם אקווריומים? אז זה בשבילך. שמעון, יש פה מעבר, הם רוצים ללכת. מה זה? הנה, הוא למטה, בטח רואים אותו. שמעון, קדימה. מתי זה היה? שמעון, שמה יש מעבר להולכי רגל? כן, אני לא יודע כמה הוא מוריד שם. כן, אפשר, אני לא יודע כמה הוא מוריד. טוב, חבר'ה, אנחנו, מי שלא ראה את הצמח שיסתכל בתוך צמח מים, צמח אקווריו, זה החצצון המרציאני. נקודה נוספת, סביב אלה שעומדים שם רואים לוף, אבל זה הלוף הירוק, הוא לא לוף הארץ ישראלי שראינו אותו, לוף ירוק. אנחנו עכשיו... איפה המעיין עצמו? זה המעיין. לא, זה בריכת איגור. אוקיי, אז תלך עוד קצת, חפש אותך, כנראה. שמעון, איפה אתה? אני נכנס למים, איפה אתה? גזר, גזר, למעלה. יאללה, עולים לגזר? כן, לא קר לך? יאללה, הלכנו. רגע, אנחנו שואלים לך לראות. יאללה, יאללה. אתם רואים דבר הזה? זה... מישהו נפל למים? שמעון! באמת נכנס, סוף לא נפל למים. מה זה? שמעון, קדימה. קדימה. איפה אנחנו המשכנו? יהיה! של מי אבל? של אנשי גזר. אנשי גזר מתי? לא יודע. לא יודע, אני מעריך שכל החבר'ה האלה הם חבר'ה יותר מאוחרים, אז אני לא יודע בדיוק מה, לא שמעתי את הערוך. בכל מקרה, הגת הזאת מאוד יפה, משום שאני לא ראיתי הרבה גתות, אני רואה במאגרי יחסון, אבל פה זה ממש הגני ניקוז של התירוע, של היין. זאת אומרת, יש פה אחת, שניים, שלושה, ארבעה, זה... טוב, כן. לא הגיעו, חכה. הנה, הם פה. תן להם להגיע. כולם פה. אני אסביר להם ואתם תתקדמו. לא, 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 לא. אבל זה שייך לגזר או למנהל? תן להם, חכה להגיע לפה, אנחנו כבר בדרך על התל, ואנחנו לא נמשיך לקיבוץ, אז הכל... גאט? זה לא גאט. זה גאט. אנחנו באזור התעשייתי של גזר, הגת הזאת, משהו אופייני לה, יש משטח דריכה, ומשטח דריכה היין או הדברים שנסחטים זרמו לפחות ארבע אגני ניקוז. אז תשימו לב, זה יוצא דופן, אין הרבה כאלה. מפה אנחנו ממשיכים לכיוון התל. איפה אגני שיקוע? אגני שיקוע. אגני שיקוע, זהו. אתה רואה פה?
לא דומה, אגן דקוז, זה אגן שיפור. יש כאן קונספציות, יש כאן אוריינטציות שונות. רגע, התחילו מלמעלה וירדו למטה? ככה זה עובד. זה כאילו הראשון. אתה לא יודע מה פספסת, היה פה יין הג'יגות. זהו, ניסחתי הכל. הרבסתי כזה שלוק. הנוזל זורם מהמטה. הניסיון שלי יש פה. 30 מטר מעל פני האדמה, הפינה הצפון-מזרחית של התל עצמו. צפון-מזרחית. כן, הפינה הצפון-מזרחית של התל. זה יכול לתת לנו תמונה טובה מה חסר לנו. תסתכלו בבקשה איפה אין ירד, איפה מאיה. למטה. אתם רואים את הדקל? זה המעיין. עכשיו יכולים לראות טוב מאוד. איפה שהדקל למטה? הגבעה הזאת מאחורה... מה? להסתום את הפה, אה? הגבעה הזאת מאחורה, זה הגבעה של ה-170, שבערך 170 מטר, שם מצאנו את הכתובת מספר 13 ו-4 על הגבעה הזאת. תסתכלו, גבעה אחת יותר ימינה, לחזור? גבעה אחת יותר ימינה, גם כן אזור מיואר קצת. והחורשה הזאת, זה שם מצאו את הכתובת 1, 2, 3 ו-4. אני חוזר. ארבע. ארבע זה איפה שהיינו. טוב שהוא בודק. זאת אומרת, אני חוזר לטובת אלה שהגיעו. אנחנו פה עושים מעין סיכום על תחום גזר. אנחנו רואים את המעיין, רואים את המעיין עם העץ תמר. כולם רואים? כן. מי שמסתכל. דקל. עכשיו עושים שנסה שם איזה מכונית קטנה. אופנוע. אופנוע. מאחורי זה יש גבעה. הגבעה הזאת מצאנו שם את כתובת 13 וכתובת 4. אני חוזר. כתובת 13 וכתובת 4. הכתובת הראשונה. שלוש הכתובות הראשונות שמצא... פלמור גנות, זה הגבעה מאחורה, ושם נמצא 1, 2, 3. במילים פשוטות, תיקחו חצי קשת ותקיפו את האזור של הגבעות. מולנו, אנחנו רואים את הגבעה הזאת של מצפה, רואים את מצפה בכוח. זאת אומרת, אם אני מסתכל לכיוון שם, זה גבעות של 260, שם זה כבר תפליט. דרומה לעומת תל גזר. כלומר, אנחנו רואים את הסיבוב של הקשת, ובסופו של דבר הכתובת האחרונה הלכה לתוך כרמי יוסף. זה הסגירה, מי שרוצה בוודאות יכול לראות את הסגירה של החצי קשת הזאת, ויוצר את תחום גזר. זאת אומרת, אנחנו היום בעצם הלכנו פחות או יותר לפי התחום של תחום גזר, אוקיי? עכשיו, אנחנו מתחילים עכשיו לכיוון איילון. הקיבוץ הזה, שאני מסתכל מולנו, אתם רואים את הקיבוץ הזה? חלבים. זה קיבוץ גזר. גזר? זה קיבוץ גזר. יכול להיות שאנחנו נסיים למעלה בחנייה. מי שירצה יבוא איתי, מי שיהיה לחוץ ויסיים שם, גם הרכבים מחכים שם. אז אנחנו רואים את קיבוץ גזר. בית העלמין נמצא בפינה הדרומית של הקיבוץ, בפינה הדרומית של הקיבוץ, ממש בקצה של היער שם. כן, בתוך זה בית העלמין שלהם. זאת ההרחבה מצד ימין של גזר. עכשיו, לטובת ההמשך. אלה שלא יבואו, אני אעשה איזה תקציר. אתם רואים את היישוב הזה משמאלנו? זה נקרא בית עוזיאל. בית עוזיאל, השם עוזיאל היה הרב הראשי אחרי... התימני הראשון, הספרדי הראשון. היה הרב הראשי אחרי... הספרדי הראשון. הרב מימון. אחרי... לא. מי היה הרב לפניו? לא. לא מימון. לא, ניסים. לא, ניסים החליף אותו. מי? הרב מי, הרב מי, הוא החליף אותו. עכשיו... לא משנה לצורך העניין הזה, בזמנו, ב-48, לא היה קיים בית עוזיאל, זה שנות ה-50. למה אני מספר? משום שהפינה המזרחית,
הפינה המזרחית, רואים שם חממות. כן. החממות האלה, זה נקרא מוצב אסיד, מוצב אסיד. מי שיגיע איתי עם גזר, אז במוצב אסיד, שם ישבה יחידה של פלמחניקים עם משוריינים שהיו אמורים להביא עזרה. תזכרו, זה מוצב אסיד. עכשיו תסתכלו קצת יותר צפונה, ואנחנו רואים סדרה של יישובים מגזר. רואים את מה שנקרא יד רמב"ם, עזריה וחשמונאים. כל היישוב, בית חשמונאי, כל היישובים הללו לא היו קיימים, אבל במרכז עזריה, והיה שם היישוב ערבי שנקרא אלבריה, והסיפור של גזר מתחיל מהכפר הזה אלבריה, אלבריה, שמגיע משוריינים משם. אז אתם יכולים לראות התקפה שמגיעה פחות או יותר מצפון, כאשר הם מגיעים והם מנסים לאגוף את גזר מכל הצדדים. שני נחלים מקיפים את גזר, נחל גזר מימין ונחל עזריה מצד שמאל. לגבי הסיפור של גזר, הנפילה של גזר הייתה בערב ההפוגה, ואני אספר את זה שם, אבל תזכרו, ג' סיוון, 10 ליוני 1948. נפילה בידי הליגיון. בידי הליגיון הירדני, והשחרור, לא מדויק, והשחרור באותו יום. על ידי מי? תתאזרו בסבלנות אלה שיבואו. עכשיו, לעצם העניין, אנחנו עכשיו בתל גזר, בקצה הצפון-מזרחי שלו. אנחנו עכשיו הולכים, עושים מה שנקרא סיור, שאני מעריך שעד 2 נסיים אותו, ואז אפשר לעלות על האוטו. אנחנו מבקרים פה במספר יחידות חשובות בגזר. אחד, אנחנו מתחילים במה שנקרא המקדש המצבות, עוברים לשער שלמה, עוברים אחר כך למה שנקרא המגדל הכנעני ומפעל המים, ומסיימים בקבר השייח, שאתם רואים אותו פחות או יותר למעלה, אל ג'זרלי, זה יחידת הקבר השייח השלישי, ונעשה מה שנקרא פאוזה לטובת כל האומות שהיו פה, החל מאלה ועד ימינו. אז בואו נתקדם. הוא מנהל את החפירה הזאת במשך קרוב לשבע שנים. הגילויים שהוא מוצא פה הם בעייתיים. הוא עובד בשיטה שאז חפירות, הוא חופר את כל התל מצפון לדרום במערכת, בטרנג'רים, זאת אומרת, תעלות ברוחב של 1.5 מטר. כל תעלה שהוא פותח, הוא מכסה בא את התעלה הבאה, או להפך, כל תעלה שנייה זורקים את זה. בצורה כזאת כל התל היה פרוס מצפון לדרום. עשה תעלה אחת ואז הוא העביר מטלה לתעלה? כן, מטלה לתעלה. מה שקורה, בקליסטר מהבחינה הזאת, גם מבחינת הזמנים שהוא עבד וגם מבחינת קשה מאוד להסיק מה הוא נמצא פה. הוא חילק את כל הממצאים שלו, אני חוזר, ל-8-9 תקופות. הוא קרא לזה התקופה הראשונה, מה שנקרא שמית, כאשר הוא התכוון לתקופה הכנענית, ואחר כך איזה 7 תקופות כנעניות. הרבה מהדברים שלו מאוד מאוד בעייתים מבחינת התייחסות. אבל הוא מצא כמה דברים. אחד הדברים המשמעותיים שהוא מצא זה מערכת הזאת של 9 אבנים, כמו שאתם רואים, אבן גדולה, 9 אבנים, והאבנים הללו שהוא מצא אותם, עורר עדים גדולים מאוד, זה גם סייע לקבל עוד כספים, לחקור את זה שם, והוא קרא לזה מקדש המצבות, כאשר כל החפירה שלו בסופו של דבר של מקליסטר, הוא חיסה אותו, הוא פשוט פחד שערביי אבו שושה יחפרו לחפש אוצרות. הוא חיסה את זה. כאשר מגיעה המשלחת הבאה, המשלחת של ראו ב-1934, הוא חופר בקצה הצפון מערבי, ושם הוא מגיע לאבן היסוד, לתשתית כבר מיד, והוא מבין שהוא לא יצליח במה שהוא ביצע, והחפירה הזאת שלו נכשלה. בשנות ה-60 מגיע החוקר רייט, מי שמכיר את רייט, הוא החופר הגדול של שכם, הוא תלמיד של אולברייט, והוא עשה אצל אולברייט את הדוקטורט שלו לגבי הקרמיקה, והוא למעשה מגדולי הקרמיקאים בארץ ישראל. והוא חופר בשכם הרבה שנים,
והוא אומר לתלמידים שלו בשנות ה-60, אני רוצה שתחזרו לחפירה הזאת פה. יש את הספר של דיבר, אני מתעצל להוציא את זה, שבו מתואר בצורה גדולה כל החפירה הזאת. הוא ממנה את שני תלמידיו שלו, את דיבר ולנץ, והם מנהלים את החפירות פה מ-64 עד 74. דיבר... פעם תחת שלטון הרדן? לא, זה ישראלי כבר, ישראלי. ישראלי. הדיבר הזה ואנשיו יחפרו פה כאשר המשלחת שלא תימצא בקצה המערבי של התל. אותו דיבר יחזור מאוחר יותר בשנות ה-80, 84 וגם בשנות ה-90 לנסות להתייחס לגבי התיארוך, מה שאנחנו קוראים התיארוך של שער שלמה או של החומה החיצונית. עד היום אני חושב שהדברים האלה לא נפסקו. אני אומר עכשיו לגבי הדיווח של דיבר, הוא החוקר, החופר המרכזי פה. הוא מדבר פה, אתם יודעים מה? תוציא את הספר, בוא נוציא את הספר. היו אותה עוד כמה, נכון? הוא לא היה החופר היחידי. מה? כשאומרים החופר הגדול, היו אותה עוד כמה בטח. לא, דיבר, דיבר, דיבר ולנץ'. לנץ' היו מנהלי הסקר. קודם כל, כן. בוא תראו. הוא לא יכול לחכות. רבותיי, שימו לב, הפועלים, זה בכל המקרים. זה הספר, דיבר, ויליאם דיבר, צומת דרכים בארץ ישראל הקדומה. אפילו תגמרו את זה. עכשיו, אני רוצה להראות לכם, זה הסיכום, זה הסיכום של החפירות, של התל. אנחנו נמצאים במה שנקרא באזור הגבוה, באזור הגבוה, כאשר שער שלמה נמצא למטה, אנחנו נגיע. יש פה מה שנקרא חומה חיצונית וחומה פנימית. השאלה הגדולה הייתה מאיזה תאריך, מתי לתאריך את זה. הבעיה הזאת התעוררה גם כן לגבי המנהרה. התעוררה לגבי המנהרת המים מאיזה תקופה. אני אגיד את זה שם, היו כאלה שדיברו מהתקופה הכנענית, היו כאלה שדיברו מתקופת הברונזה התיכונה. החופר שיגיע לשם, הוא משכנע כבר שמדובר פה בתקופת הברונזה התיכונה, וזה כנ"ל לגבי הדברים האלה. מדובר פה מ-1800-1650 לפני הספירה. התקופה הזאת זה תקופה של ערי מדינה קטנים שכפופים למצרים. ויש בעניין הזה תכתובות של מלכי מצרים לעבר מה שנקרא שליטי גזר. אז שנמצא איזה פינה, אז נוכל לדבר על הדברים האלה בהמשך. אני רק רוצה להגיד, המקדשים, המקדש הזה, מקדש המצבות, היום הוא סיכם את זה, וראיתי שהכתובים לוקחים מהספר, שזה אולי עם הגן, ניסוך... מה? לא, אנחנו נמצאים פה, ב-high place, זאת אומרת, הבמה... לכן נמוך פה, מה? בבמה, זה מה שהוא קורא לסיפור הזה. אז המקום הזה יכול להיות שזה משמש כמקום של קריטת בריתות בין הערים השונות שפה. זה מה שהם פחות או יותר בסוף מנסחים את הסיפור הזה. מקליסטר מצא במקום פה, מצא גם כן מערה. והוא דיבר ששמה זה מערת פולחן שהתבצע שמה. אבל בסופו של דבר הדברים האלה פחות מקובלים. בכל מקרה, אנחנו קוראים, הם קראו למקום הזה, זה המקדש, מקדש המצבות. ומה שמעניין, שדיבר מגיע לפה בשנות ה-60, 74, המקום הזה לא, הכל מכוסה, הוא לא רואה שום דבר. והכל הם יודעים רק מהדיווחים. והוא פתאום הוא רואה איזושהי הצצה מסוימת, ובהצצה הזאת הוא מקדיש מעמד, והם חושפים את כל. מי שיסתכל בספר יוכל לראות את הצילומים של מקליסטר ואת הצילומים של דיבר. אנחנו עכשיו, מי המצבות האלה? לא, עמדו, המצבות עמדו. הם מחוסה. מי שרוצה, רגע, אני אראה לכם את זה. חבר'ה, תן
הגזר בפני עצמו, אם עושים... איזה, אני אגיע, נגיע לשם, אל תראה את כל הדברים. אתם רואים, בקליסטר מזהה את זה ככה, אתם רואים מצד ימין. זה תמונה של... מקליסטר. ואחר כך, כשהם חשפו אותו... וחשפו אותו, אז הם... מה, חיסוי את זה? כן, כל זה היה מכוסה. זה כבר אחרי החיסוי. זהו כיסה, אתה רואה את אלה? זה התרשים. עכשיו, זה גם מכוסה. מה זה? זה חשוף לגמרי. לא, אגב. הכל חשוף. טוב, מי שרוצה, תביאו ביניכם, תוכלו להסתכל. לא יחזור אליך, אני אעבירו ביניכם. אל תהיה קטן אמונה, אתה. יש אנשים רואים את זה בשעות הפנאי. טוב, אם אף אחד לא רוצה להסתכל, אז אני... קח, פתרתי לך את הבעיה. קח, קח את הדפים האלה, קח. באמת, על הספסלים המטויחים, איפה אני לא רואה את הטיו. טוב, חבר'ה, אני אתחיל פה. אנחנו נמצאים... הסיפור של גזר, הסיפור של גזר הוא סיפור מעניין, זה סיפור שנמשך כ-4,000 שנה. הוא מתחיל מהתקופה הקלקוליתית. מה שמקליסטר קרא לזה התקופה הפרה-שמית. מקליסטר מוצא פה מערות, והוא קורא לזה מערות הטריגוליתיים. אנשי המערות, אני חושב שתרגום לועזית, טריגוליטים זה אנשי המערות. טריגול זה שלוש? טריגול זה משולש, טריגונומטריה. טריגוליט זה איזה משולש. יש משהו, טרילוגיטים אולי, יש משהו, אנשי מערות. טריגונומטריה. בכל מקרה, אותם מערות שהוא מגיע בתחתית, הוא מזהה אותם כמערות שקשורות לתקופה של האדם הקדמון, תקופה נאוליתית, ממש מאוד מוקדמת. כאשר המשלחת של דיבר מחפשת את המערות, האלה, לא כל כך בקלות מוצאת אותם, אבל כשהיא מוצאת אותם, הממצאים שהיא מוצאת אותם מתארכים את כל הסיפור לתקופת הברונזה הקדומה. אני חוזר, תקופה של 2,000-3,000 לפני הספירה. ועדויות מסוימות של חלק שנמצא בתקופה הקלקוליתית הם מעטים מאוד וכנראה משתייכים לתקופה של התרבות הרסולית, שתרבות או שבבאר שבע, אל מטר וצפדית, שנמצאו יותר מורחב עד בימי מקליסטר, זה עוד לא נמצא. אז במילים אחרות, מה שמקליסטר מזהה כתרבות הנאוליתית והקלקוליתית, בפועל אל שייכים לתקופת הברונזה הקדומה. תקופת הברונזה הקדומה. עכשיו, לגבי התיארוך. אצל מקליסטר יש בעיה קשה מאוד. מקליסטר עשה פה חתך, ובחתך הזה הוא מציג שחרוב זה ליד זה, כאשר כולם אצלו ביחידה אחת. אפשר לראות את זה פה בספר, בואו נראה אם אני אעשה את... הנה, אתה רואה? זה מה שמקליסטר מפרסם. הדבר הזה לא עוזר הרבה לתיארוך. משהו מתארך כיחידה אחת או משהו כזה, החוקרים פה זיהו פה 26 שכבות. אז זה? ככה שקשה כל מאוד. אחד, זה... כל אחד זה פס חפירה? מה שכן, מה כן. שהוא עשה כל 1.5 מטר, הוא עשה פה 26 רצועות. 26 רצועות. בואו אני אראה לכם, מי שרוצה להסתכל להעמיק, תסתכלו פה, כתוב פה מספרים, 20, 30, 1, מתחיל ממזרח, הוא התחיל משם, והוא עשה רצועות, תעברו ביניכם ותראו את הרצועות שעובר. והרצועות האלה, תיזהרו, תחזיקו, הרצועות האלה הן בעייתיות מבחינת ארכיאולוגים. הייתה פה בעיה קשה מאוד. אז לצורך העניין, החוקרים המרכזיים, את הממצאים שמצאו בשנות ה-60, הם למעשה מוצאים את הממצאים, מעלים לאוב את הממצאים שמקליסטר מצא. כמו מצבת המקדש. מקדש המצבות. כמו מקדש המצבות. אחד הדברים שמקליסטר מגלה, הוא כותב בדיווח שלו על מקדש המכבים. הוא מדבר על מקדש שכפי הנראה שייך כנראה למכבים. אני מזכיר לכם, שמשון כובש את המקום הזה. שמעון. שמעון כובש את המקום הזה, וזה הופך לטריטוריה יהודית.
והבית המושל היהודי זה זה מה שנקרא, זה מה שהוא קורא לזה הבניין של או מקדש או אסור לעשות מקדש, רגע, לא מקדש, הוא הופך את זה למה שנקרא ארמון, ארמון החשמונאים, וזה יצר בעיה מאוד. מי זה ארמון החשמונאים? מה זה? מתברר, מי שיסתכל טוב, זה מביא אותנו לסיפור מה זה המקדש הזה. אני חייב להראות לכם כדי שתראו פה תהליך של חיפוש דרך, חיפוש דרך. בואו נראה, חיפוש דרך. רק שנייה. יתן לי. החיפוש דרך הזאת מתקשר לסיפור של ארכיאולוג חשוב אחר, וזה ידין. המקדש הזה, מה שמצוין, הוא חפר סך הכל, ואני אעזור לכם, הוא ציין ציור של כביכול המבנים הללו, והוא קרא למבנה הזה המבנה החשמונאי. ידין שבאותה תקופה, ב-58, הוא חופר בחצור, הוא קושר, עושה את הקשירה בין גזר, מגידו וחצור. והוא אומר, כמו השערים האלה שאני מוצא בחצור, אני חייב למצוא את זה גם בגזר. והוא מסתכל על הלוח, ואני חוזר, זה ב-1958, המשלחת של דיבר מתחילה פה רק ב-64. 68 מהבחינה הזאת, עד 68 הם עדיין לא התעסקו עם שער שלמה, משום שלא היה מבחינתם, היה את המקדש החשמונאי. ברגע שהם מצאו את המקדש, את המבנה החשמונאי, בא אליהם ידין ואומר, חבר'ה, אתם צריכים לחפש פה את שער שלמה. ואז הוא אומר, מה שאתם רואים פה, את היחידה הזאת, זה רק הצד השמאלי שלו, הצד המערבי שלו, אתם צריכים לחפור ולהגיע לצד הזה. ואז הם מבצעים את החפירה, קודם כל הם צריכים לחשוף, אני מזכיר לכם, הוא מכסה את הכל, שום דבר לא נמצא. ברגע שהם חושפים את המבנה, ואז הם חופרים את המקום הזה, ואז הם מוצאים אותו, ואז זה הפך לשער ששת התאים. כאשר במגידו, יש פה השוואה, אני חייב למצוא אותו, יש שמונה, יש השוואה ללחיש ולחצור. רגע, יש שם שמונה, חכו שנייה. רגע, מצאת? אני רוצה שאנשים יראו את זה. שימו לב, זה שער, זה השער של חצור. ארבעה מבנים, מכל צד ארבעה. ארבעה תאים. שער תאים זה נקרא. זה תאים. עכשיו, שימו לב מה הוא מצא פה. לפני זה היה רק הדבר הזה, זה מה שהוא ראה. ואז חפרו את זה ומצאו את השער הזה, ואז התקבלה הנחה שאנחנו מדברים פה, מי שרוצה להסתכל, מדברים פה על מה שנקרא שער שלמה. מה שקורה, שער שלמה, אנחנו מדברים פה על משהו נקמו כמו 960, שלמה פועל 960, 920 לפני הספירה, ואחר כך בתוך הזה מצאו פה יחידת שריפה שמשייכים אותה לשישק, מסע שישק בארץ שהיה כמה שנים אחרי שלמה המלך. הרי מה שקורה, שלמה מקבל את גזר עם נישואיו לבת שלמה, לבת פרו, יש כאלה שקוראים לה, שלמה זה משהו, קוראים לה דבתיה, ויש כאלה שאחרים, שבגלל מה שקרה פה בגזר, ופה תבינו למה הבאתי אתכם היום לפה, מה שקרה בגזר זה האשמה הכי גדולה למה באה לחורבן שלנו. יש מדרש יפה מאוד שאומר, בכל זמן שנבנה בית המקדש, שלמה לא שתה יין. מרגע שהוא התחתן עם אותה בת פרעה, הוא שתה יין. ואז גבריאל שם נעץ קנה ואמר, בקנה הזה יקום רומא, ורומא תשרוף את הארץ. מה קשור ליין? למה יין? מה? מה הבעיה ביין? מה הבעיה ביין? לא קשור. הבעיה באלף נשים שהיו לו. הבעיה שהוא התחתן עם בת פרעה. עם בת פרעה, והוא התחיל לשתות יין בזמן שהוא בנה את המקדש. כל זמן שנבנה בית המקדש, הוא לא שתה יין. ובקטע הזה שהוא שתה יין, החכמים קושרים
קושרים, לא, קושרו את הסיפור הזה שבגלל שבזמן, כשהוא סוף סוף התחתן איתה, התחיל לשתות יין, ואז כתוצאה מכך הוקמה, כביכול מסיפור המדרש, הוקמה רומא שתחריב את בית המקדש השני, ויש את הסיפור השני עם האלף אנשים שלו, מאלף אנשים שלו, כתוצאה מכך גם כן, כשהוא תומד גזר, בסופו של דבר, אם מחפשים את האשמה לחורבן הבית, זה לבוא לגזר פה. אז זה הסיפור. את המדרש הזה, אז הוא עשה את שיר השירים. חבר'ה, אז הסיפור הזה פה של שער... הסיפור הזה של שער שלמה יצר פה בעיה. משום שמה שקורה... פינקלשטיין ואחרים לא מקבלים את התיארוך, הם קובעים שהתיארוך הרבה הרבה יותר מאוחר, והם מדברים פה, ולכן אמרתי לכם, למרות שהוא סיים את החפירות ב-1974, מגיע לפה דיבר ב-84 ומאוחר יותר ב-90, והוא מנסה למצוא פה עדויות זה לטענתו, הוא מגיע לחפירות שהוא יכול להפחיד אותם בצורה מדויקת, והוא אומר שבסופו של דבר זה מתאים לדעתו לתאריך הזה כתקופה הכנענית. זה מה שהוא אומר פה. אבל כנראה שזה לא מקובל על כולם. ב-2012 מגיע חופר נוסף, וול ואורטס, והוא חופר לאורך השער פה על חומת הסוגרים, והוא מוצא פה, הוא גם כן מאשר שיש פה סוללה וחלקלקה מתקופת הברונזה התיכונה שנמצאת מתחת לשער, ברונזה התיכונה, והוא אומר שנמצאו פה מה שנקרא גם בתים מהתקופה הכנענית. זאת אומרת, בסופו של דבר, לגבי הארכיאולוגים המובילים, בסופו של דבר כן מקבלים את זה כשער, זאת אומרת, החלק החיצוני שלו מתקופת שלמה. רוב הממצאים בדרך כלל תיארוך עושים לפי מטבעות, קדים. כן, אבל לא, מה התקופה שנמצאה מבחינת קרמיקה, חתומה וכל זה שוב עצה. המטבעות שנמצאו פה והאמפורות שנמצאו, רובן תקופה חשמונאית ביותר, ולא בתקופה הזאת, הלניסטית. אנחנו מפה הולכים עכשיו לכיוון מפעל המים ולשם. רגע, צריך לחפור פה שני שליש טוב, אחרונים פה? אחרונים תמיד פה. אוקיי, חבר'ה, שימו לב, אנחנו כרגע למעשה בשער של העיר הכנענית מתקופת הברונזה התיכונה. אני חוזר, קודם לכן ראינו מהתקופה הישראלית, מהתקופה הכנענית, תקופת של שלמה, ואנחנו פה בתקופה הכנענית המוקדמת יותר, הברונזה התיכונה. השער שפה זה שער של שלושה תאים מכל צד. שימו לב ללבנים. לא תאים, אומנות. האומנות, בסדר. שלוש אומנות, אבל יוצרות... מי תאים? ושם זה שלמה. אוקיי, בסדר. ושימו לב ללבנים שנמצאים. מעל השער הזה נמצא מגדל. רבותיי, מגדל. המגדל המשמעותי ביותר שנחפר, והמגדל הזה, ולמה אני אומר את זה פה, המגדל הזה שמשוייך, המגדל הכנעני מתקופת הברונזה התיכונה, נגיד משהו כמו 1800-1650, בתקופה הזאת זה תקופת הביצורים בעיר דוד, ומה שאנחנו רואים שם, מעיין השילוח, המעיין והמגדל הגדול הזה, מאותה התקופה הזאת, ששומר עליו. ולכן צביקה צור, שבא לחפור את מפעל המים שאנחנו רואים אותו שם, הוא אמר, לא ייתכן שמפעל המים הזה יהיה כל כך מאוחר כמו למאה העשירית, כמו התקופה הכנענית, כמו שאחרים ניסו להגיד. זאת אומרת, אחרים אמרו, המפעל המים זה שייך לתקופה הישראלית, שמה זה, משום שידין אמר, עוד לא הייתה טכנולוגיה לחפור את הדברים האלה. אבל צוק לא קיבל את זה, ובסופו של דבר הוא הוכיח שהמפעל המים שייך לכל הקומפלקס הזה, גם של השער וגם של החומה החיצונית הזאת, שהקיפה את גזר.
ולמעשה מפעל המים, היום הוא מפעל מים, מה שנקרא מתקופת הברונזה התיכונה. התקופה הזאת זה תקופת תיור משמעותית בארץ, כאשר התקופה הזאת מאופיינת בשליטה מצרית משמעותית, משמעותית. אני לא אכנס לזה עכשיו, משולב גם כן עם התקופה האיקסוסית, עוד כל מיני דברים, אבל זה התקופה, תקופת האיור המשמעותית שמקבילה לעיר דוד, לעיר דוד ומקבילה פה. אז החומה בתקופה הזאת היא כאן, ובתקופת הברזל הישראלית היא קצת יותר רחומה. לא, זה אותו דבר, אם תסתכל פה, תסתכל פה. כי החומה היא יותר, השער שחומה היא יותר... לא, אם תסתכל זה בקו הזה. זה בקו הזה, ותסתכל במפה. אני מדבר פה 1650 בערך לפני, זה תלוי אם זה ממוקד, אם זה בי 2, זה 1800-1650, אם זה בי באמצע, זה עד 1550, ותקופה האחרונה. זאת אומרת, השאלה ממתי, אני חושב שזה בי 1, זה 1550 בערך. 1650. איזה שופטים? השופטים מגיעים 200 שנה, עוד 400 שנה אחרי זה. זה לפני זה. עוד רבע שעה מסתיים. כן, אנחנו יודעים. אנחנו עומדים בלוח זמנים. בוא. אמר דוד. כלשהו. זה קרח וזה שומר. או, אפשר לקחת הבית, אני צריך את זה שומר. אני צריך למרש. זה שומר וזה קרח. זה שומר וזה קרח. שומר את חלה להריח אותו, לא בעיה. יש, ערק. אפשר לרדת, אפשר לא. לא יש תאורה, אבל מה שאתה רואה בהתחלה אתה רואה באמצע ובסוף. מה שקורה, החלק הראשון הוא פתוח, ואחר כך יש ירידה של 50 מטר, אולי 70 מטר, עד לקטע של המעיין. החפירה של צוק ביצע... זה לא מעיין, זה מי תהום, נכון? איפה מעיין? לא, הם הגיעו למי תהום. תצלמי אותנו מלמעלה. היה פה מעיין או מי תהום? מי תהום, מי תהום. מי תהום זה פה מעיין. מה? הוא מגיע לפה, הוא מקליסטר כבר מצא את הדבר הזה, אבל הוא סתם אותו. אז פה עבודת השחזור הגדולה שבוצע פה ב-2012 עד 2020, זה סילוק כל מה שנשאר פה, ואז הקימו את המדרגות הללו שיורדות, עבודה יפה מאוד, ככה שאפשר להגיע. זה צוק. זה צוק, כאשר הוא עבד עם בחור אמריקאי בשם... דרך אגב, הם מצאו פה, לא לחוק, גם איזה מטמון, מאוד מאוד מעניין. והגומחות האלה שאתם רואים, הוא תיארך אותן, גומחות פולחן מתקופת הברונזה. הברונזה התיכונה. ולכן היום, צביק הצוק טוען שהמפעל המים הוא מפעל מים כמו בעיר דוד, והוא שייך לתקופת הברונזה התיכונה. המאות המדרגות בעליך? תראה, איזה הם עולים בחזרה? כן, הם עולים בחזרה. מי שיורד הוא גם חוזר. והמגדל הגדול הוא הענק הזה, גם כדולה יעשה שם. כן. אמרת לי לא צריך לראות אירבן, תסתכל.
זה מאוד מרשים. שעות! אני אמרתי, אני אמרתי, אני אמרתי, אני אמרתי, חקלאי, הוא מתאר את עונות השנה עם ההיבטים החקלאים שלו. הוא כותב שני חודשי אסיף, ירחו, אסיף, ירחו. ירחו, מבחינה הזאת, שני ירחים, זה הדעה המקובלת. אז שימו לב, אסיף זה תשרי חשוון, שני חודשי זריעה. ויש מה שנקרא ירחו לקש. לקש זה זריעה מאוחרת יותר. זה הזריעה המאוחרת, קטיף. פשטה, אז הוא כותב הצד פשט וקציר סעורים, זה קציר סעורים, חודש, יש כאלה איפה ירח, זה חודש, ואיפה שירחו זה שני חודשים, ואחר כך יש קציר תבועה, ויש אחר כך זמר, בציר, זאת אומרת בציר בציר הכפלים, וחודשי קיץ זה חודש אלול. את זמיר הגיע. ובסוף, תהנה, ובסוף יש את אבי, זה שעשה את הג'וב הזה. ככה לפחות ההנחה שמניחים את זה. היום לוח גזר, זאת הלוח העתיק ביותר, אולי להוציא, רגע. אולי להוציא את הכתובת שנמצאו בתל זית, שגם כן באותם, משום שיש כאלה שדוחים את זה למאה השמינית וכל זה, אבל בכל מקרה זה מהכתובות הכי. השאלה היא מי עשה את זה? בטורקיה, באיסטנבול. השאלה מי עשה את זה? יש כאלה שאומרים שזה לוח הוראה של המנהל, יעני הפקיד מנהל, זה החודשים שאתם צריכים לעשות ככה וככה. יש כאלה שזה השתעשות של עיקר עצמו, של עצמו שהוא כותב. יש פה כל מיני דעות, יש איזה 10 דעות שונות למה זה. בגדול כולם מדברים שזה לוח חקלאי, לוח השנה החקלאי. זה לוח טין? חרס או שאבן? לא. מה עושה בשבוע מעוברת? כמו השנה. ראיתי. הלוח כיף. זה הלוח.